ערב טוב ושלום רב לכל העוקבים והגולשים ברשת, לכל הסטודנטיות, הסטודנטים, חברי הסגל והציבור הרחב שנמצאים איתנו כאן במשדר פייסבוק לייב מיוחד המשותף למועצה להשכלה גבוהה ולהתאחדות הסטודנטים הארצית. ראשית ננצל את הבמה הזאת לאחל לכולנו שנה טובה, שנה אקדמית פוריה ומוצלחת. בשבוע האחרון ביקשנו מכם להפנות אלינו שאלות במגוון נושאים שעל סדר יומה של מערכת ההשכלה הגבוהה בישראל. בשעה הקרובה נשתדל להשיב על כמה שיותר שאלות ולתת מענה למגוון הנושאים שהעליתם. לשם כך כינסנו כאן פאנל מיוחד של ראשי מערכת ההשכלה הגבוהה ומוביליה. נמצאים איתנו כאן פרופסור יפה זילברשץ, ערב טוב, יושבת ראש הוועדה לתכנון ולתקצוב הוות"ת, פרופסור עידו פרלמן, סגן יושב ראש המועצה להשכלה גבוהה, מר רם שפע, יושב ראש התאחדות הסטודנטיות והסטודנטים בישראל, וגברת מיכל נוימן, סמנכ"ל עניינים אקדמיים במועצה להשכלה גבוהה. ואנוכי, ורדה בן שאול, סמנכ"ל הערכת איכות והבטחתה במועצה להשכלה גבוהה. אז נצא לדרך. השאלה הראשונה מופנית אלייך, פרופסור זילברשץ. שאלה אקטואלית מהשעות האחרונות ממש. אנחנו מבינים שהסגל האקדמי הבכיר במכללות המתוקצבות מאיים בשביתה ובאי פתיחת שנת הלימודים האקדמית. אולי תוכלי לעדכן אותנו היכן הדברים עומדים? כן, בטח, בשמחה. מתקיימים מגעים במשא ומתן אינטנסיבי בין הנציגים שלנו, נציגי האוצר ונציגי הסגל. מדי כמה שנים אנחנו בוחנים את תנאי השכר של הסגל כדי שהם יוכלו לתפקד באופן מרבי וללמד את הסטודנטים הכי טוב שאפשר. אנחנו מאוד מאוד מקווים שנצליח להגיע לעמק השווה, ועד שבוע הבא בעזרת השם הלימודים ייפתחו כסדרם. בשורות טובות אם כך. פרופסור זילברשץ, קיבלנו לאחרונה פניות על כך שלכאורה ות"ת, הוועדה לתכנון ותקצוב, מתעדפת את מקצועות ההייטק על פני מקצועות כמו משפטים או מנהל עסקים. האם אכן זו המדיניות שלנו? זו המדיניות המוצהרת שלנו. אנחנו נמצאים בשלב שבו אנחנו קוראים לסטודנטים ככל שהם יכולים. אנחנו רוצים לתת להם את כל הכלים ואת כל התמרוצים ללמוד את מקצועות ההייטק שהם מנוע הצמיחה של המשק שלנו. ואנחנו מבינים שיש רוויה מאוד גדולה במקצועות, בעיקר כמו משפטים ומנהל עסקים. כמובן, לכל אחד שמורה האוטונומיה להגשים את חלומותיו בתוך המערכת. זה שאנחנו מתמרצים יותר על חשבון משהו אחר, זה לא אומר שהאחר, משפטים, מנהל עסקים, לא קיים. ואנחנו מסיבים מסומת הלב לתנאי השוק. יחד עם זה, אני מבקשת באמת לומר שלצד העובדה שאנחנו מתמרצים את המדעים ומקצועות ההייטק במיוחד, אנחנו נעבוד בשנים הקרובות על פתיחת מדעי הרוח והרחבת ההשכלה ושיפור בשפה ובשפות זרות לכלל הסטודנטים באוניברסיטה, ואנחנו ממש בטוחים שהשנים הקרובות תהיינה מאתגרות, אחרות וחדשות. יפה. פרופסור פרלמן, נשמח שתעשה לנו סדר בנושא שכל הזמן נמצא ברקע, הקוד האתי. מה קורה עם הקוד האתי? אושר, לא אושר? איפה הדברים עומדים? הקוד האתי עבר תחילה דיון קצר במל"ג לפני כמה חודשים. לאחר מכן הנושא הועבר לדיון לוועדת משנה של המל"ג, כי לא ניתן לדון בנושאים כה כבדים בפורום רחב. אנחנו שומעים כעת את נציגי המוסדות להשכלה גבוהה, דעתם על קוד האתי, על תקנון משמעת וכו', ובקרוב מאוד נתחיל לדון במסרים שהמל"ג ירצה למסור למוסדות להשכלה גבוהה. תודה. מיכל נוימן, סמנכ"ל לעניינים אקדמיים. סוגיה שמטרידה הרבה מאוד מאוד סטודנטים לגבי לימודים שנלמדו בחוץ לארץ. האם סטודנט שלמד בחו"ל, הלימודים שלו מוכרים גם בארץ? סטודנטים שמגיעים חזרה לארץ עם תארים מחו"ל, אם למדו אותם בחו"ל או אם למדו אותם בשלוחות מחו"ל שפעלו ופועלות בישראל, למעשה מחזיקים בתואר שהוא מה שנקרא לא תואר ישראלי, הוא תואר מחו"ל. כדי לקבל הכרה בתואר הזה לצורך השמה בשכר, הם יכולים לפנות למשרד החינוך, יש אגף מיוחד שמטפל בנושא הזה, נקרא אגף להערכת תארים ודיפלומות. המל"ג איננה מטפלת בהכרה או באקרדיטציה של תארים מחו"ל, ולכן הנושא הזה נמצא בעצם בידי משרד החינוך, ניתן לפנות אליהם דרך אתר האינטרנט או באמצעים נוספים, טלפון וכולי. אוקיי, אז מה קורה לגבי באמת לימודים בארץ שנלמדים במוסד להשכלה גבוהה אחד, כשסטודנט רוצה לעבור למוסד להשכלה אחר, מבחינת ההכרה בלימודים שלו?
בעניין הזה המוסדות להשכלה גבוהה נתונים בחופש אקדמי מלא, הם רשאים להכיר בנקודות זכות שניתנו בגין קורסים אקדמיים במוסדות אחרים, אין בנושא הזה מגבלה של המל"ג, כמובן אם לא הוא ענק בגינם תואר אחר, אבל כל קורס שנלמד במוסד אחר, מוסד רשאי להכיר או לא להכיר בו ולתת את נקודות הזכות בהתאם. תודה. הנציג שלכם, רם שפע, שאלו אותנו הרבה סטודנטים, האם בכלל היום אנחנו במצב שכדאי ללמוד תואר ראשון, ובשביל מה? אז קודם כל ערב טוב, וכיף להיות פה, ולברך את הסטודנטים בשנה טובה ואת הסטודנטיות. אז לטעמי, כמובן שהתשובה היא כן, וחשוב ורלוונטי ללמוד תואר ראשון. ועם זאת, ולשמחתי הרבה, יש לנו שותפים אדירים, שאתם יכולים לראות אותם פה לבד, להבנה שאנחנו כל הזמן כמערכת צריכים להיות באיזושהי התחדשות ובהתכתבות עם שוק העבודה, שככה רץ נורא נורא מהר, כדי שנוכל כל הזמן לתת לסטודנטים את התחושה שאנחנו רלוונטיים עבורם כמערכת, שהסטודנטים יודעים לתת להם את מה שהם צריכים, שמערכת ההשכלה הגבוהה יודעת לתת להם את מה שהם צריכים, שהמוסדות יודעים. ואני אומר שוב, לשמחתי, יש פה הבנה מלאה, זה מתבטא בהרבה דברים שאני מניח שגם נגיע אליהם בהמשך, אבל אנחנו צריכים להיות כל הזמן בריצה מהירה כדי לעמוד ביעד המאוד חשוב הזה. אכן. אכן כולנו מרגישים את שיתוף הפעולה הפורה בינינו. אז אולי רם באמת ננצל את ההזדמנות ותספר לנו קצת לגבי הכלים שהתאחדות הסטודנטים נותנת היום לסטודנטים הצעירים. אז קודם כל במילה, במידה ומישהו לא מכיר, לא מכירה עד הסוף, אז ההתאחדות בעצם עובדת יחד עם אגודות סטודנטים. אנחנו ארגון הגג שנותן את המטריה לכל ה-300 ו-1,000 סטודנטים בישראל, ויש אגודות בעצם בכל קמפוס מקומי שנותנות את הכלים והמענה בתוך הקמפוס. בתוך הקמפוס, הדברים המאוד ספציפיים שהקמפוס נותן, האגודות יודעות לתת את השירות הכי טוב בעולם. אנחנו למעשה נותנים את המטריה הרחבה, אנחנו נותנים המון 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 כלים שקצרה היריעה מלפרט אותם היום. אולי דוגמה קטנה. אבל בדוגמה קטנה, כל עולם המלגות, אם סטודנט או סטודנטית רוצים היום לחפש מלגה, הם נכנסים למלגה פה, זה בעצם המנוע החיפוש שלנו, מחלקת המלגות שלנו נותנת המון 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 מלגות, ובעיקר אנחנו יודעים גם לתת כלים לאיך לחפש, מה לקבל. אם מישהו רוצה להיות פעיל חברתית, יש לנו אין סוף פלטפורמות בשביל זה, וכמובן, גם בהקשרים אקדמיים, כשמישהו רוצה לשאול שאלה כלפי המל"ג או מה זה מל"ג, גם שם אנחנו יודעים לתווך את זה, לעזור לו להבין איך משנים את זה, איך משנים את זה, מה קורה כשאת בהיריון, מה קורה כשיש מילואים. אנחנו האמא ואבא בתוך הקמפוס. אכן מידע חיוני וחשוב לקהל הסטודנטים. אנחנו נחזור אלייך, יפה. למידה מקוונת. סטודנט שלוקח קורס מקוון במגוון של פלטפורמות, אנחנו מכירים את קורסרה, אנחנו מכירים את אדקס ופלטפורמות שונות, הוא רואה את ההרצאות, את כל ההרצאות, הוא עושה את כל הבחינות, הוא משלם לפעמים על הקורס כדי לקבל תעודה, אבל בסופו של דבר לא תמיד זה מוכר או לא מוכר על ידי האוניברסיטה. ואולי גם באותו הקשר, אם תוכלי לתת לנו קצת את התמונה הרחבה, מה אנחנו עושים כדי לקדם את האקדמיה לקראת המאה ה-21? טוב, אז בואי נתחיל קודם כל עם השאלה הראשונה שלך, ואני קודם כל מאוד מאוד מודה לך על השאלה, כי אני יכולה, את יודעת, לענות לך טכנית ולהגיד, כן, זה כך או אחרת, אבל אני באמת רוצה לנצל את ההזדמנות פז הזאת שניתנת לי, קודם כל לפנות לציבור הסטודנטים שמקשיב לנו. ואנחנו מדברים כל הזמן על שינויים, והתאחדות הסטודנטים עובדת איתנו על השינויים, ואנחנו חושבים על הקמפוס במאה ה-21, על קמפוס חדש, איך הוא אמור להיראות לסטודנט במאה ה-21, שהוא כבר, אתה לא יכול למכור לו שהידע נמצא אצל המורה, כי הוא נמצא אצלו בסמארטפון, אתה לא יכול למכור לסטודנט שהכי מעניין יהיה לו לשמוע את המורה הכי מעניין שעומד עם הלוח ועם הגיר, כי אנחנו נמצאים בעולם חדש לגמרי. וכאן יש באמת כלי של למידה מקוונת, שלא המצאנו אותו, אלא העולם המציא אותו, ופלטפורמות עולמיות המציאו אותו, שהם באו ואמרו שלמעשה, במקום להילחם בטכנולוגיה, בואו ניקח את הטכנולוגיה ונגייס אותה לטובת העולם, לטובת הסטודנט, אבל הסטודנט לא במשמעות של תואר ראשון, תואר שני, אוניברסיטה, אלא כל סטודנט זה כל אדם שרוצה ללמוד. כי החיים מתארכים, הקריירות מתקצרות, זה כבר לא שאתה מתחיל מקצוע אחד ואתה תסיים איתו את חייך. בעצם אתה תלמד כל החיים. איך תלמד כל החיים? תלך לקמפוס, תלך לאוניברסיטה, מה תעשה? לכן אנחנו נמצאים בעידן אחר, והסטודנטים צריכים להבין שאנחנו כבר לא בגיל הסטודנט הממוצע, מבינים רם את השפע שלהם, יחד עם כל הסטודנטים, את הצורך שלהם בעצם בעולם החדש. עכשיו בואו ננסה להבין קצת מה זה העולם החדש הזה. אתה לוקח מה שנקרא קורס אקדמי,
ואתה מתרגם אותו, המרצה ביחד עם מדיה דיגיטלית, שממחישה, שמקליטה, שנותנת מוזיקה, שנותנת ויז'ואל, שנותנת דיזיין, שנותנת הכל, שמתקשרת עם הסטודנט, שנותנת קשב, בעולם אחר לגמרי. עכשיו, יש מאות, אם לא אלפי קורסים כאלה, על פלטפורמות בינלאומיות, ובעצם הסטודנט שלנו, הסטודנט שמתחיל את הלימודים אצלנו, אבל הוא בעצם כל מי שנמצא כרגע בפייסבוק, שאנחנו באים ואומרים לו, תסתכל במה שקיים. יש פלטפורמות בינלאומיות עם היום המון ידע, תלמד. אז זה באופן כללי, המהפכה הענקית שאנחנו נמצאים בה, שאנחנו מכריזים עליה, שאנחנו נצטרך להטמיע אותה ולהסביר אותה לציבורים ולמי שעדיין לא מכיר אותה. עכשיו בואו נחזור לעולם הפורמלי שלנו, נפסיק להתפרע עם הדמיונות והעולמות החדשים. נחזור, מתחילים תואר ראשון בדבר אחר. למשל, אתה מתחיל תואר ראשון במשפטים כדוגמה, ויש לך למשל מבוא לתורת המשפט, קורס מאוד מאוד בסיסי. אבל אתה בקיץ נורא רצית להבין מה זה משפטים, ונרשמת ושילמת לקורס, כמו שתיארתי קודם, של מבוא לתורת המשפט של פרופסור בכיר באוניברסיטת הרווארד, שאין ספק שחשף אותך לחומרים מדהימים וכולי. עכשיו השאלה היא, האם יכירו לי כקרדיט, שזה מה ששאלת אותי לך, ורדה. והתשובה היא, אנחנו כמל"ג ות"ת מייצרים קורסים כאלה, עוזרים להם לקרות, עושים את כל מה שצריך, אבל מי שיחליט אם הוא חלק מתוכנית הלימודים שלהם, קורסים שהם ייצרו בעצמם או ייקחו מאחרים, זה המוסדות עצמם. לכן התשובה לסטודנט, אדוני הסטודנט, פנה למזכירות הפקולטה שנרשמת אליה, ותשאל מה עמדתה. עכשיו, יכול להיות שיש לה הסדרה לדבר הזה, והיא תגיד לך, כן, הקורס הזה, יש לך את הסרטיפיקט שעשית, אני מכיר בו כקרדיט, ולנו אין מה להגיד את זה. יכול להיות שאתה הסטודנט, שאתה שומע אותי עכשיו, ואני נותנת לך את האתגר, אתה תהיה זה שאולי תאיר את המערכת שלך להבין, היי, תתעוררו, עולם חדש קיים. הידע הוא לא רק בכותלי הבניין עם המרצים שיושבים בישיבות הסגל, אלא הוא ידע עולמי ענק. עכשיו, אני ממש בטוחה שבעקבות מה שאני אומרת כרגע, לא כל אחד מבין עד הסוף ולא כל אחד יודע מה הוא יכול לעשות. אז בואו נסכם את זה בצורה הזאת. ישנם כלים חדשים ללמידה. אנחנו תומכים בהם, מאמינים בהם, מייצרים אותם, מתקצבים אותם. אתם הסטודנטים מוזמנים להשתתף בהם, ואתם המוסדות של הסטודנטים מוזמנים להחליט עד כמה הם טובים וחשובים לכם. בואו כולנו נעבוד ביחד, ואולי בשנה הבאה נוכל יותר בפרטים לבוא ולהגיד מה חלק התהליך הזה בתוך הלמידה. היא קיימת, סטודנטים תתעוררו, יש עולם חדש בלמידה. נהדר. אולי אנחנו לא בגיל הממוצע של הסטודנטים, אבל אנחנו בעצמנו יושבים פה עכשיו באיזשהו תהליך של קדמה ומקוון. ללא ספק. תודה רבה. תודה לך. עידו, אני רוצה לדבר איתך בבקשה קצת על אוכלוסייה שגם היום בכותרות, ואוכלוסייה שככה מושכת מאיתנו הרבה תשומת לב, זה אוכלוסיית החרדים. לפי נתוני משרד האוצר, ראינו שיש ירידה בהשתתפות של חרדים במשק התעסוקה, בשוק התעסוקה, ומצד שני, המל"ג והות"ת משקיעות הרבה מאוד משאבים, כסף ציבורי, בשילוב ובמאמצים לשלב את הסטודנטים החרדים באקדמיה. אולי זאת השקעה שהולכת לשווא? למה צריך? טוב, קודם כל זה ברור לך, ורדה, שאני מאוד מצר על ממצאים כאלה, אבל הממצאים האלה לא ירפו את ידינו, כמו שאמרנו. אנחנו חושבים שהסיכוי הכי טוב לתעסוקה עתידנית זה תואר אקדמי, ולכן המאמצים להנגיש את החרדים למערכת ההשכלה הגבוהה יימשכו, הם יימשכו יותר ויותר, ואני מאוד מקווה שמאמציינו יזכו לפרי בעתיד הקרוב, ואולי נראה תוצאות יותר חיוביות מממצאי האוצר. אני בטוחה שכן, אנחנו לא נרפה. אבל באותו עניין של הסטודנטים החרדים, סטודנטים רבים קצת מתוסכלים מהעניין שהם למדו בבית ספר תיכון שלא מוגדר על ידי משרד החינוך כמוסד חרדי, ולכן לא מאפשרים להם להשתלב במסלול המיוחד והייחודי לחרדים. מה אנחנו יכולים לענות להם על הבעיה הזאת שלהם? תראי, המסלולים לקבוצה החרדית
הם מסלולים שמוגדרים במיוחד לקבוצה חרדית, שהגיעה עם הנתונים האקדמיים הנמוכים ביותר ביחס למה שנדרש להשכלה הגבוהה. את הקבוצה הזו צריכים לתת לה מערכת לימוד קצת שונה, צריכים לתת להם מעטפת שתעזור להם להתקדם, צריכים לעזור להם בכל שלב ושלב, בתקווה שתוך כדי סיום לימודים לתואר ראשון הם ידביקו את הפער ויגיעו לרמה של סטודנטים אחרים. לכן כדי להשיג את המטרה הזו הגדרנו את מי הוא חרדי, נקרא לזה. כן. זו מילה לא טובה, אבל הגדרנו מי רשאי או מי יתקבל לתוך למסלולים האלה, כאותם תלמידים, אותם חרדים שלמדו בבתי ספר מסוימים שמוגדרים כבתי ספר חרדים, ורק אותם, מפני שהם זכאים לעזרה הזו ולעטיפה הזו. זאת אומרת שהמטרה היא בסופו של דבר לא למנוע מקבוצה מסוימת, אלא יותר לסייע ולתמוך בקבוצה שבאמת זקוקה לזה. בדיוק כך. זאת המטרה. כן. תודה רבה. יפה, סטודנטים רבים העלו את השאלה לגבי או טענה שאין תוכנית רב שנתית להנגשת ההשכלה הגבוהה לפריפריה. אולי תוכלי להעיר את עינינו מה קורה בעניין הזה. אז טוב, אז טוב שהשאלה עולה, כי חבל שהיה מתקבע או מתקבעת מחשבה כזאת שאין לנו טיפול בנושא הפריפריה. אז בואו נגיד כמה מילים על הפריפריה. דבר ראשון, 25% מהסטודנטים במדינת ישראל לומדים בפריפריה. זאת אומרת, גם אני חושבת שהפריפריה לא עולה על 25% מכלל האוכלוסייה במדינת ישראל. זאת אומרת שבפרופורציה הפריפריה לומדים בה סטודנטים בפרופורציה לאוכלוסייה. זאת אומרת שאנחנו לא צריכים להגדיל את אוכלוסיית הפריפריה, שאנחנו לא צריכים להגדיל את מספר הסטודנטים בפריפריה, אבל בסך הכל היא עומדת בפרופורציה לאוכלוסייה. ואין לנו, הייתי אומרת, חסר במוסדות שנמצאים בפריפריה. למשל, יש לנו מכללה יוצאת מן הכלל בתל חי, שהיא ממש באצבע הגליל, במקום הכי צפוני שאפשר לחשוב עליו. יש לנו את מכללת ספיר, שנמצאת ממש בפתח רצועת עזה, בסדרות. זאת אומרת, יש לנו ממש מכללות שנמצאות בקיצוניויות הכי גדולות שאנחנו יכולים לחשוב עליהן במדינת ישראל, מלמדות שם בהצלחה וגוררות אליהן גם את תושבי הסביבה, וגם סטודנטים מהמרכז שמחפשים חוויה מיוחדת ועוברים לפריפריה לצורך לימודים, כי יש להם שם מוסדות נהדרים. אז זה דבר אחד, אז זה קיים. דבר שני, מדברים על אוכלוסייה פריפריאלית בכלל, האם היא מגיעה להשכלה גבוהה. וכאן אני חושבת שלתוך התוכנית שלנו שמטפלת בהמון דברים, יש לנו הדגש מאוד מרכזי בכל מה שכרוך בסטודנטים מהפריפריה. קודם כל, מהפריפריה הגיאוגרפית. יש לנו תוכנית הישגים שמנסה לאתר תלמידים מהפריפריה ולנסות לתמרץ אותם וממש באופן אישי לטפל בהם כדי שיגיעו להשכלה גבוהה בכלל, ואפילו במיוחד למקצועות ההייטק שהם היום בעצם נקראת תוכנית הישגים להייטק, והיא ממש תוכנית לפריפריה. עכשיו, פריפריה היא לא רק פריפריה גיאוגרפית. פריפריה היא גם פריפריה חברתית. יש לנו תוכניות מיוחדות ליוצאי אתיופיה, שאנחנו מאוד מבקשים בשנים הקרובות להעלות אותם, שהפרופורציה שלהם באוכלוסייה, שפחות או יותר 2% מהאוכלוסייה, תהיה גם 2% מכלל הלומדים. אנחנו עובדים על זה. יש לנו פריפריות חברתיות במיעוטים, ערבים, בדואים, שאנחנו מאוד משתדלים לתת להם את האפשרות להגיע לכל המוסדות, לכל המוסדות, בכל המקצועות. כמובן האוכלוסייה החרדית שעידו הרחיב עליה קודם, שאנחנו גם מטפלים בה. אז לכן, אם יצטייר לסטודנטים במדינת ישראל שהבניין הזה והעוסקים בו לא מטפלים בפריפריה, אני מודה על השידור שמאפשר לי לתקן את הטעות הזאת. יופי, תודה רבה. כמי שנמצא כאן בפנים מרגיש את זה כמעט יום-יום. מיכל. בחודשים האחרונים הוצפנו בפניות של סטודנטים לגבי המרכז האקדמי כרמל. אולי תוכלי לעשות לנו איזשהו סדר, מה קורה עם המוסד, מה קורה עם הסטודנטים, הם יכולים להיות רגועים, הם אמורים להיות לחוצים, מה אנחנו יכולים להגיד לסטודנטים בנושא? כן, למעשה תוקף ההכרה והסמכות שהמל"ג העניקה למרכז האקדמי כרמל פג בסוף חודש ספטמבר האחרון. לפי מתווה שאושר בות"ת ומל"ג, הקריה האקדמית אונו
תקלוט את הסטודנטים שלמדו במרכז האקדמי כרמל ותאפשר להם לסיים את הלימודים בתוכניות שהם התחילו ללמוד בחיפה. יופי, אז זאת אומרת, אנחנו לא מזניחים אף אחד מהסטודנטים, אין להם מה לדאוג, והם גם מוזמנים, אני מניחה, לפנות באיזושהי שאלה או בקשה, אם יש למישהו עדיין איזשהם מצוקות, הם יוזמנו לפנות אליכם ואתם יקבלו מענה מלא. בהחלט, לחלוטין. מצוין. רם, אני חוזרת אליך. אולי תוכל לספר לנו קצת על מהלכים, איזשהם פרויקטים ככה סטודנטיאליים שנערכו בשנה האחרונה ואתם ככה גאים בהם ורוצים לספר לנו עליהם. אז אני חושב שביושבי פה נכון גם לספר על דברים שקרו גם בסופו של דבר בשיתוף פעולה, ואני אתן שתי דוגמאות שאני חושב מלמדות יפה על הכיוון שהולכים אליו. אחד זה הדוגמאות של קהילות הסטודנטים, מה שאנחנו קוראים לו תוצרת הארץ, שבעברם התחילו אי שם לפני כמה שנים אחרי המחאה החברתית של 2011 בלוד, והיה פרויקט מדהים ויפה, אבל היה ביישוב אחד, ובמהלך משותף לחלוטין, כמובן גם תקציבית וגם במובן של העשייה היומיומית, עכשיו התרחבנו לעוד 9 יישובים נוספים, ואנחנו נמצאים, אני מקווה שאני לא אשכח אף אחד, כי אנחנו כבר, יש הרבה, אבל אנחנו נמצאים בקריית שמונה, ונמצאים בטבריה בשיתוף פעולה עם כנרת, ונמצאים בפרדס כץ בשיתוף פעולה עם שנקר, ובשדרות, ובנחל עוז, ובנתיבות עכשיו, ובקריית מלאכי, וברהט. ממש ביום ראשון בבוקר חזרתי מהכנס פתיחה של תוצרת הארץ, 500 סטודנטים וסטודנטיות, כל הפסיפס הארץ ישראלי, במובן הכי מובהק של המילה, מגיע כדי להגשים בעיניי, בעשייה ציונית מרשימה, את הדרך הכי יפה שלו לעשייה חברתית. סטודנטים מגיעים למקום, עסוקים בלחזק את הקהילה, ואולי הדבר הכי חשוב, רק שאני אגיד על זה כמשפט אחרון, זה שאנחנו משתדלים להיות מאוד לא פטרנליסטים ולהחליט מה היישוב צריך. אם מגיעים לקריית מלאכי, אז מחליטים ביחד עם הרשות מה המקום הזה צריך, מה הכי נכון, האם תעסוקה זה האתגר שלו, או האם דברים אחרים, וככה שהעשייה היא באמת הכי טובה. אני חושב שהדוגמה השנייה, ויפה נגעה בזה במילה, וזה דווקא דוגמה על הקהילה האתיופית. אני לא יודע אם רבים יודעים את זה, וזה קרדיט ששייך להרבה אנשים לפניי ולא קשור אליי, אבל הסיפור של הקהילה האתיופית התחיל פה באוניברסיטה העברית, בכמה סטודנטים מאוד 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 רציניים, שהחליטו שהם רוצים להתעסק בנושא הזה ולקדם אותו, והם עשו את זה הרבה חודשים, וגם אנחנו בהתאחדות, אני מודה פה קבל עם ושידור בפייסבוק לייב, שלא הבנו עד הסוף בהתחלה כמה יש צורך גדול בלנסות להשקיע בהם, וגם אז, פה אני שוב אומר, הייתה פה הבנה מלאה בתוך המערכת של המל"ג ות"ת, איך לוקחים קדימה את המהלך הזה, ובהשקעה, יפה דיברה על זה, גם תקציבית, גם של ועדה, גם של יום-יום, עם תוכנית רב-שנתית רצינית, כדי באמת לגרום לזה, לכך שהסטודנטים האתיופים יהיו בייצוג הרבה יותר גדול, היום הם בייצוג של כמעט חצי מהאוכלוסייה, כפי שאמרת, וכבר זה מתחיל לעשות פרי, אז אני חושב שהדבר הזה בהצלחה אדירה. נשמע נפלא ומדגיש באמת את החשיבות של הסטודנטים מעבר ללימודים האקדמיים, גם בעשייה החברתית והמעורבות, אני חושבת שזה מאוד מאוד יפה. ואם בהקשר הזה, אז אולי גם תספר לנו קצת, או תדגיש לנו אם אתה חושב שקולם של הסטודנטים נשמע מספיק היום בסדר היום הציבורי? שאלה טובה, אני גם מתייחס למה שיפה התחילה להגיד מקודם, והיא אמרה, אני קוראת לכם להתעורר כדי להבין כל מיני דברים, נגיד בהיבט של למידה דיגיטלית. אני חושב שבאופן כללי, קולם של, בטוח שקולה של ההתאחדות נמצא כמעט בכל מקום, וגם קולם של הסטודנטים, אבל, כמו כל דבר, יש לנו הרבה מאוד לאן להתקדם. אני חושב שבאופן כללי, קולם של הצעירים, והגשנו דוח בתחילת השנה לממשלה, דוח צעירים, שגם שם הדגשנו את הנושא של שילוב של צעירים במוקדי מפתח באופן כללי במדינה. אני חושב שגם המוסדות להשכלה גבוהה צריכים מאוד להשתפר באופן שבו הם תופסים את הסטודנטים כשותף לתהליכי הלמידה. למשל, היום, לא יודע, הסילבוס זה דבר שהוא נחלתו של המרצה בלבד, אבל יש הרבה תהליכים בעולם, ואנחנו רואים את זה, שהסטודנטים הופכים להיות שותפים גם לפן האקדמי, ואני חושב שבסוף כולם נתרמים מזה. וזה אולי דבר שאני אומר, אנחנו במצב טוב, אבל יש הרבה מה לשפר בהקשר הזה. כמי שמכירה מקרוב את הנציגים של הסטודנטים במועצה להשכלה גבוהה, אז אני יכולה להעיד שקולכם נשמע וגם העשייה באה לידי ביטוי. מצוין, זה טוב. מיכל, עוד פעם, כראש האגף האקדמי, אני סטודנטית בעלת לקויות למידה, ויש לי אישור לקבל התאמות מיוחדות במהלך הלימודים. באופן מעשי, מי אני פונה? מי יכול לעזור לי בעניין? יש בעניין הזה של תלמידים עם לקויות למידה, יש חוק מסודר שנקרא חוק זכויות תלמידים עם לקויות למידה במוסדות על תיכוניים. לפי החוק הזה, המוסדות חייבים לבחון כל בקשה שמוגשת אליהם לקבלת הקלות והתאמות בלימודים.
למיטב ידיעתנו, המוסדות קבעו נהלים פנימיים, יש גורם מסודר ומוסמך בכל המוסדות שמטפל בסטודנטים האלה, אנחנו מציעים לפנות אליהם, לאותו גורם מוסמך, למיטב ידיעתנו הבקשות מטופלות היטב, וככל שמגיעות אלינו מפעם לפעם שאלות בעניין, גם אצלנו יש את הגורמים המוסמכים שיודעים לתת מענה בעניין. אולי רם ירצה להרחיב משהו, כי גם התאחדות הסטודנטים נותנת מענה לסטודנטים הללו, ואנחנו מאחלים כמובן גם להם הצלחה רבה. רם, אתה רוצה להוסיף? אני חושב שמיכל ענתה נכון. בסופו של דבר, גם המל"ג וגם האגודות המקומיות ואנחנו מבינים שצריך לתת הרבה מאוד מענה לכל מי שיש לו לקות, וגם אני חושב שהיום המילה הזאת הפכה להיות, יש הבנה הרבה יותר גדולה שיש המון צרכים והם מאוד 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 מגוונים. בכלל, כל הנושא של סטודנטים עם מוגבלות קיבל בעיניי הבנה הרבה יותר גדולה במערכת בכלל בישראל, אבל גם במערכת ההשכלה הגבוהה, כי יש המון צורך, וזה מאוד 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 משמעותי. תודה רבה. פרופסור עידו פרלמן, אני רוצה לגעת בנושא שהוא קצת קשה וכאוב לצערנו להרבה סטודנטים, הנושא של התמחויות והכשרות מעשיות. בהרבה תחומים יש תחושה קצת שהוא אולי נופל בין הכיסאות וקצת פוגע בסטודנטים רבים, ואולי אתה יכול להאיר את עינינו, יש לנו איזה שהן מחשבות להסדרה של העניין, לאיזה כיוון זה הולך? ועד איזו שאלה מצוינת. יש לנו קבוצה של תוכניות לימודים שהן מעבר ללימודים עיוניים, יש להם צורך בהכשרה מעשית בשטח. בוא נקרא להם לקבוצת המקצועות הפארה-רפואיים, דוגמת קלינאות תקשורת, רפואה מעבדתית, סיעוד וכך הלאה, ריפוי בעיסוק. והלימודים בתוכניות האלה הם קשורים גם ללימודים עיוניים וגם להכשרה מעשית בשטח. הבעיה היא שמספר המומחים, נגיד בשטח מסוים, הוא מוגבל. מספר המומחים המוגדרים כזכאים להנחות סטודנטים הוא עוד יותר מוגבל. זמנם קצר, לפעמים הם נמצאים במרחק גדול ממוסד האם, כך שכל ההתנסות הקלינית היא נושא די מורכב, הוא לא כל כך פשוט. אנחנו נמצאים במגע מתמיד עם משרד הבריאות, מפני שרוב הבוגרים של המקצועות האלה הם אחר כך עובדים במקצועות הבריאות. אנחנו נמצאים במגע עם משרד הבריאות, מנסים לתאם את הצרכים, כמה צריכים להוסיף סטודנטים, כמה סטודנטים אפשר לקבל, ומנסים איכשהו להתגבר ביחד על הקשיים האלה, כמו שאת אומרת. אבל זה לא נופל בין הכיסאות, זה רק צריכים להתמודד עם הקשיים. ואנחנו יכולים להיות אופטימיים. כן. טוב, חברים יקרים, חברי פאנל יקרים, צופים יקרים, כמעט בלי שהרגשנו, אנחנו... את רוצה עוד להגיד את מה? אז אוקיי, או חצי שנייה. אנחנו מגיעים לקראת סיומו של המשדר המיוחד הזה. אל תדאגו, סטודנטים, סטודנטיות, ציבור שרוצים עדיין להמשיך ולפנות אלינו, יש לנו מחלקה גדולה טובה וחזקה של יחסי ציבור, אתם מוזמנים להמשיך ולהפנות אלינו שאלות, ואנחנו עושים כמיטב יכולתנו לענות ולתת תשובות ככל שניתן. לפני סיום, אנחנו גם ניתן לכל אחד פה מחברי הפאנל להגיד איזשהו משפט סיום, אבל בראש ובראשונה פרופסור זילבר שץ. אז קודם כל אני מודה לכולם על ההזדמנות. אין לי מושג במקום שאני נמצאת, כי לי באופן אישי אין פייסבוק, אז אני לא יודעת איך דבר כזה בעצם עובר. אבל אני, בהנחה שאנשים באמת שומעים, אנחנו תצטרכו להוכיח לי שזה אכן זה כך, אני רוצה לאחל לסטודנטים קודם כל שנה נפלאה, ולבקש מהם בקשה ממרום ניסיון חיי. לקחת נשימה לפני שהם מתחילים את שנת הלימודים הזאת, ולפתוח את העיניים למקומות הנפלאים שהם נמצאים בהם, שנקראים קמפוס האוניברסיטה. לא למהר לחפש, כמובן כל מי שצריך להתפרנס יעשה את מינימום הפרנסה שלו, אבל ככל שהוא יכול להתפנות בשנים שהוא נמצא כאן, לאושר העצום שנמצא בתוך המקום הזה שהוא מגיע אליו שנקרא קמפוס, אני מאחלת לו להיפתח במקסימום האפשרי. אנחנו מצידנו נשתדל לדחוף את המוסדות, לעשות את תוכניות מובנות מסודרות שמאפשרות לסטודנטים את המקסימום בשירות שלהם, אבל אני גם חושבת שכל אחד ביוזמתו צריך פשוט לחשוב שיש לו הזדמנות לחיות בדור שבו הוא יכול בעצם להתפנות ולרכוש השכלה ולהעשיר את עצמו ולנסות לנצל במקסימום את
השהות שלהם בקמפוס לצורך הדברים האלה. אני מאחלת לכולם המון הצלחה והרחבת דעת בשנה הקרובה. דברים מהלב, עשית לי חשק לחזור לקמפוס. פרופסור פרלמן, בבקשה. כן. אני רוצה להזכיר לכם, סטודנטים יקרים שלי, שיפה מקודם הזכירה שהחיים, בעצם גם רם, שהחיים משתנים היום בקצב מאוד מהיר. ויש סיכוי שחלק מכם יצטרכו להחליף מקצוע במהלך חייכם. אז אני רוצה להזכיר לכם שלימודים בקמפוס זה לא רק לימודים למקצוע מסוים, אלא גם זה ללמוד איך ללמוד. זה יאפשר לכם לרכוש את הכלים שבהם תוכלו בהמשך הדרך ללמוד לבד. ואני רוצה להפנות עוד בקשה לאותם סטודנטים, לחלק מכם, אני חושב. מערכת ההשכלה הגבוהה בנויה ממערכת מאוד מורכבת של מעבדות לפעמים, קורסים, תרגולים, וכל הכל ניתן על ידי חברי סגל אקדמי, על ידי סטודנטים לתוארים גבוהים, וכפי שתראו ותיווכחו, מערכת ההשכלה הגבוהה בעצם מבוססת על מנהיגים אקדמיים שהם המורים שלכם והם המלמדים שלכם. מי שמכם רוצה להצטרף לסגל המנהיגים האקדמיים ולהיות חלק מהסגל האקדמי, תצטרכו להקדיש קצת מאמץ יותר, אבל אני מעודד אתכם לפנות לנושאים של מחקר, ללכת לתוארים מתקדמים, תואר שני עם תזה, לאחר מכם דוקטורט, ולאט לאט תתקדמו ותגיעו להיות המורים של המחר. אז שיהיה לכם בהצלחה ובלימודים שלכם ובלימודים אחר כך. תודה רבה. רם. אז קודם כל, ורדה, אני מזמין אותך לחזור להיות סטודנטית, ואני מבטיח לך שנייצג אותך נאמנה, גם פה במל"ג. בסדר, תעשי עוד ועוד ועוד. אין, אף פעם אפשר, תמיד אפשר להמשיך. אז אני מזמין אותך לחזור. אני חושב שקודם כל, באמת, מעבר לכך שראיתם את זה פה באיזה עיר אנפין, אז באמת, גם ההתאחדות כמטריה ארצית וגם האגודות בשטח נמצאות עבור הסטודנטים והסטודנטיות יום-יום בכל ההקשרים, מעבר לאירועים ומסיבות וקפה, זה מאוד נחמד, אבל בסוף גם בהקשרים אחרים של מלגות ושל צרכים אקדמיים אנחנו שם, וזה בהקשר הזה. אני חושב ש... וגם באמת קצת נגעתם בזה, אני חושב שאולי הדבר המשמעותי שאני חושב שצריך לקרות, זה שכל סטודנט וסטודנטיות ישתדלו לא להיות אדישים, ואני אגיד את זה בשני מובנים. אחד במובן של להפיק את הערך הכי מרבי שאפשר מהלימודים עצמם. זו תקופה מדהימה שבהקשר הזה לא חוזרת, בטח לא בהקשר של תואר ראשון, ויש המון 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 מה לקבל מהאקדמיה, וצריך לעשות את זה למרות האתגרים הכלכליים, ובאמת יש הרבה קשיים, ואנחנו מדברים על זה בימים האחרונים הרבה, ועדיין צריך להפיק ערך. והדבר השני, מעבר להסתכלות האישית העצמית, אני חושב שזה גם הזדמנות, מי שיכול ויש לו את המסוגלות, גם להסתכל על הקהילה שסביבו, ולתת גם שם. זה יכול להיות הקהילה של הקמפוס, זה יכול להיות הקהילה של איפה שהוא גר בו, אבל העשייה האזרחית החברתית היא אמורה להיות נר לרגלינו, בטח של הצעירים, כמי שאחר כך יהיה העתיד של המדינה גם באקדמיה וגם בכל שאר המקומות. אז זה ככה מבחינתנו. נהדר. מיכל. טוב, לא יותר מדי, החברים היקרים אמרו כאן את הדברים, שתהיה שנת לימודים מוצלחת, פוריה, מענה, השנים הסטודנטיאליות עוברות מהר, נורא, ומתגעגעים אליהם, צריך לדעת להפיק את המירב, להיות חברים טובים שם, אי שם באקדמיה, ואני ממשיכה את הדברים של עידו, שדיבר על הסגל הבכיר, וקוראת לחברותיי אנשים להמשיך בתואר שלישי, ולהמשיך לסגל האקדמי, ולהיות דוקטורנטיות, ולהתקדם מעלה. זה קשה, זה מאתגר, אנחנו היום עוזרים בעניין הזה, סעו קדימה, ואנחנו מאחוריכן. תודה רבה. אני חושבת שכל מי שצפה והשתתף איתנו כאן במשדר הזה המיוחד, הרגיש שיש לנו על מי לסמוך, יש אנשים שמובילים פה את המערכת ביד בטוחה, רואים את המטרה, יודעים לקראת מה הם הולכים. אז אנחנו בשלב זה נסיים את המפגש הזה, אנחנו מתארים לעצמנו שיהיו עוד מפגשי פייסבוק לייב נוספים, בתחומים שונים, אתם תהיו מעודכנים יחד איתנו באתר הפייסבוק של המל"ג, של המועצה להשכלה גבוהה. ואנחנו נאחל גם בשמי ובשם כולם שנה טובה ושנה מוצלחת, ולכולם בהצלחה. תודה רבה.